שם הריקוד הספנים, ריקוד בזוגות. אנחנו מתחילים אותו כשהבן עם הגב למעגל, פנים מול פנים, אחיזת שתי ידיים. הבן בשמאל, הבת בימין. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. צד שני, אותו דבר. ממשיכים ללא שהיות. סיכול חילוף בפתיחה, כפיפה לאחור והחלפת מקום. הבן בצד החיצוני עכשיו. פנים וגב, אחת וגב. אחת, סיכול, סיכול חילוף בפתיחה, חוזרים למקום. אותו דבר לכיוון השני, פנים וגב, פנים, סיכול. כאן יש לנו גם שינוי קל, כפיפה, שיוף ברגל חיצונית. זה חלק ראשון. חלק שני, שתי צעדות חילוף קדימה, החל ברגל חיצונית, אחת ושתיים. משקל, החלף מקום מאחורי הבת, צד שני, אחת ושתיים. מהמצב הזה, אנחנו עושים צעד בפתיחה הצידה. הצידה, השקת כף יד, הצידה מחליפים מקום. מתרחקים, סיכול, חוזרים, חוזרים. אותו דבר מהצד השני כשהבן עובר מאחורי הבת. הצידה, השקה, הצידה, החלפה, אחת. סיכול, חוזרים אחד אל השני. ממשיכים קדימה. שתי צעדות חילוף קדימה. אחת ושתיים. נגיעה עם הכרית, השקת כף יד. ושוב, אחת ושתיים. אחת ו. נפרדים. הבת לימין, הבן לשמאל. אחת, שתיים, שלוש. עלייה ושהייה. ממשיכים. הצידה, סיכול. הצידה, סיבוב שלם, ונפרדים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, סובב הבת, ומוכנים להתחלה. עם המוזיקה. באונייה קוראים לי דוב המים, הספנים זה חומר מיוחד. מדהים, ניצגנו אדוני, על החזם המצויר מרים, ומתעלה הדגל ציוני, על החזם המצויר מרים, ומעלה הדגל ציוני. הספנים זה שבר מעולה, הספן הרוח לא ייקח. הספנים זה חומר מיוחד, גם בלחינו יחד שניים שניים, אנחנו בחורים אחד אחד, גם בלחינו יחד שניים שניים, אנחנו בחורים אחד אחד. בסן מלו, הונג קונג ויוקהמה, את המדים ניצגנו אדוני, על החזם המצויר מרים. גלגלי